נו, מה יש לנו כאן? יבין רועי, ראש קרות, דש. חיברת? חיברתי פיקס. ו? לא יודע, לא זז. עשית פרונט? עשיתי פונט. אתה יודע, העיניים צריכות להיות בקו ישר עם הצ'ופצ'יק. למה אם אין קשר עין זין, הוא לא יכול ליהנות מפורנו. כן, אני יודע מה זה פונט. אני יודע מה זה פרונט, אתמול חיברת למורת הראש הפוך. זה מה שהיא ביקשה, היא רצתה עיניים בגב. טוב. רגע, הכל מחובר? הראש יושב על המסע? כן, שמתי לו עמוד שדרה חדש, קומפלט. זה לא זז? לא. אז שים את הוידאו. בטוח ביקששת משהו. נוסעים! בסדר. אז מה אתה אומר? אבל זה מה שאני אומר. אתה לא רואה? ALS-ני. מה זה אומר? תגיד, לא שמעת מה אלוהים אומר בהשתלמות? ALS, אפילו הוא לא יודע לטפל בזה. זה פאק במערכת ההפעלה. נוירולוגיה זה חרא. כן, חרא לגמרי. טוב, אולי פשוט נשלח אותו ישר לגן עדן? תגיד לי, אתה דפוק? מה זה שלח אותו ישר לגן עדן? יעלו עלינו. בוא תקשיב טוב, 5,000 שנה לא טעיתי באבחון. בגללך תלך לי הפנסיה. בסדר, אבל אני אתנצל, אני אגיד שזה באשמתי, שהראש הקרות בלבל אותי. אל תתעסק עם חרונה פה. אז מה נעשה? מה נעשה? אני אין ברירה, נחזיר אותו ארצה. אבל תקשיב בחורצ'י, אם אתה מתפלל אליו לפעמים, לא צריך לספר לך, לא? כן, שתישאר בינינו. נפצה אותך בתמורה, נחזיר אותך לחיים. תוכל לחזור לשכב מול הטלוויזיה בלי לזוז. אל תשלים את כל הפיגועים שפספסת ופספסת, תאמין לי. אשתך תטפל בך במסירות, באהבה. החיים יפים, מר יבין. אפילו הפרונט אצלך. אני לא רוצה לחזור. אז מה נעשה איתו? תשמע, תראה מה נעשה. אני שם לך עכשיו לחצן מצוקה. אם אתה מרגיש שאתה כבר לא מסוגל יותר, זהו, מת העולם, אתה לוחץ על הלחצן, תוך דקה, מלאך המוות מגיע, מעלה אותך לפה בסערה. אוקיי? יאללה, תעשה חיים מר יבין. איזה יופי! אתה חי! אני כל כך שמחה! אני אפילו עוד לא הספקתי להתגעגע! תגיד, אתה בכלל יש לך איזשהו מושג מה עבר עליי? אתה יודע כמה עלו המודעות אבל האלה שהדפסתי? עכשיו צריך לזרוק הכל לפח, כי כתוב שהלוויה מחר ב10. עכשיו גם שקרנית אתה מוציא אותי. אלא אם כן, אולי בכל זאת אתה... נו, בטח. למה שתתחשב? למה שתתאמץ? אתה הרי רגיל לשכב במיטה כמו מלך, המשרתת תעשה הכל, נכון? מה זה הלחצן הזה? לחצן מצוקה? תגיד לי, מה אתה צריך לחצן מצוקה? אני הרי כל הזמן תמיד פה לידך, אני הרי ויתרתי על החיים שלי בשביל להיות איתך. חטא והשכנה ממול מאכילה נכד חמוד, אני מאכילה גבר בן 55. זה עיצוב מעניין. באזור מוזנח שבדרום העיר, במרתף די קטן בבניין ישן, הכל סדוק, נזילות בקיר,
האוויר דחוס ומלא בעשן, זמר גדול עם עבר מפואר, סולן שחלה בין